אני אספר על הבת שלי, מיכל, שהיא בת 10.5. עשינו אבחון בכיתה ב', והסתבר שיש לה דיסלקציה ודיסקלקוליה. בואו נגיד שראינו בעיות בגיל צעיר, כבר בגיל הגן. היו לה קשיים במספר תחומים. זה נראה בעיקר בעניין קשב וריכוז. כל מיני דברים שיכולים לעזור לה, אם זה כירופרקטיקה, הומאופתיה, פרחי בר, הילינג. הדבר עזר קצת או הרבה, אבל אחרי כמה שבועות או חודשים הייתה שוב ירידה ולא ממש ידענו לשים אצבע על מה שיכול לעזור ומה ש... מהקושי, איפה הקושי. מה שמדהים שאחרי הטיפול השני הילדה התחילה לקרוא ספרים לבד, שזה היה דבר ש... בוא נגיד תמיד אהבה לקרוא, אבל היא מאוד התקשתה בקריאה של סיפורים, סיפורים ארוכים אפילו, סיפורים. זה היה מאמץ מאוד גדול בשבילה. צוחקת מהספר ובשביל ילדה עם דיסלקציה, אני חושבת שזה דבר מדהים. זה ממש משמח אותי מאוד, ואני רואה את זה כפתח לכל הלימוד למעשה. זה יעזור לה בכל דבר. עוד דבר שראיתי זה שיפור בכתב שלה. אותיות יותר ברורות. רוב הזמן אנחנו לא מצליחים, צריכים לנחש מה שהיא כותבת. מיוזמתה היא מסוגלת היום לסדר את החדר וגם לסדר את הסלון או לעזור בבית בכל תפקידים יותר בקלות. והיא מאוד אוהבת לבוא לפה, מאוד אוהבת דוקטור וינטר, מאוד משמח אותה שכל מה שהיא עושה כאן, נורא כיף לה.